מה המצב אנשים? כאן אינדיאן בריין, והיום סרטון ראשון 5 דברים שמעצבנים אותי. טוב, האמת היה יותר מ5, אבל תמצאתי את הדברים שאני יכול לעשות עליהם צחוק. אז יאללה, מתחילים. הדבר הראשון שאני שונא כשהוא קורא לי, ואני בטוח שזה קרה לכל אחד מכם, זה כשאתה יושב הרבה זמן על המיטה, על הספה, לא משנה על מה, ואז אתה קם ואתה פשוט רואה את כל העולם בלבן ויש לך כאב ראש נוראי ואתה פשוט מרגיש הכי מוזר בפאקינג עולם. הדבר השני שאני שונא זה כשאני הולך לשחק כדורסל עם חברים טוב רגע, אני חייב להתוודות משהו. אין לי חברים. אני הולך לשחק כדורסל לבד נגד הקיר, ואז הקיר מוסר לי והוא מתחיל להיות בריון והוא מפוצץ אותי בפאקינג ראש. הדבר השלישי שממש מעצבן אותי, ואני בטוח שזה קרה לכם ושזה יקרה לכם, וזה כשאתם מגלים כשחברים שלכם כשאתם מגלים שחברים שלכם בוגדים בכם, ולא בוגדים בכם מבחינה של אובו ואוכל מטרת, כשאתם מגלים שכל החברים שלכם התגייסו לצבא ואתם מחכים לפאקינג מרץ ואתם נשארים לבד וכולכם אומרים לכם תתעודד מרץ, אבל הם לא מבינים שאני נשאר לבד. הדבר הרביעי שאני מעצבן אותי כשהוא קורא לי, זה כשהם מתקשרים אליי מקבר רחל או מאיזושהי ישיבה. אני פשוט מרגיש, אני מתחיל להרגיש את הזעם בתוכי ואני פשוט, אני לא יודע איפה להתפרק אותו, ואז אני יוצא מצב אני שובר את הטלפון. דבר חמישי שאני שונא, זה כשאתם רוצים לצאת החוצה. אתם כולכם מאורגנים, ופתאום הפלאפון שלכם נאבד. אתם מתחילים לחפש אותו בכל מקום בבית ואתם פשוט לא מוצאים אותו. טוב חברים, אם אהבתם את הסרטון הזה תנו לו לייק, תנו לו שייר. אם אהבתם אותי ואתם רוצים לראות עוד סרטונים כאלה תעשו לי סאב. יאללה ביי.